פרופסור נוי הקדיש את הדוקטורט שלו לסיפורי מסך של תרמילאים ישראלים, מאז עוסקים מחקריו בקשר בין שפה, תקשורת ותיירות, נקודת מבט ביקורתית. הוא כתב מספר מחקרים על אטרקציות תיירותיות, ביניהם מוזיאוני מורשת, תיירות פוליטית. הוא עסק גם באתנוגרפיות ביקורתיות בירושלים, הוא כלל את התיירות שמפעיל ארגון עיר דוד. הוא כתב על מחיקת נרטיבים היסטוריים ורב תרבותיים בשכונות עין כרם ובקטמון. הוא כתב על מסגורה אתני-לאומי של ירושלים סביב האייקון של מגדל דוד. ואת ספרו האחרון, שלא קראתי אבל שמעתי הרצאה של פרופסור נוי על הנושא, ראה אור בהוצאת אוניברסיטת אוקספורד ומנתח את ספר המבקרים של אתר ההנצחה גבעת התחמושת במזרח ירושלים. לספר קוראים Thank you for dying for our country. ובספר הוא מראה כיצד מבינים ומשתתפים מבקרים ותיירים בהנצחה לאומית בישראל. פרופסור נוי מלמד, הוא כתב בהנאה רבה בחוג ללימודי תיירות במכללה האקדמית אשקלון, ולהסביר לנו איך זה יכול להיות. בבקשה, פרופסור. תודה רבה, זה באמת תענוג וכבוד להיות פה, אני מאוד מודה על ההזמנה. גם אני מאוד נהניתי מההרצאות, בעיקר ההרצאה שלפניי, לקחתי את המשפט שלירושלים אין עבר, שזה מצוין, כי השימוש שנעשה בעבר של ירושלים לא משאיר לה את העבר לעבר, זאת אומרת פשוט לנוח בעבר ואז ליהנות מהעבר, זה באמת, זה ראייה יפהפייה של מה זה עבר. אני גם תחת הכובע של חוקר תיירות הייתי חבר בוועדת ההיגוי שניסחה את המסמך שהוא העילה למסיבה, הסיבה למסיבה שלנו, ואלה דברי הקדמה, אני ניגש לדברים, הו תיירות קדושה, כמובן שיש איזו מידה של הומור בכותרת הזאת, הו תיירות קדושה, הכוונה היא גם תיירות במקומות קדושים, באגן הנקודה, זאת אומרת שאלה של תיירות בהקשר דתי ומקודש, וגם כמובן ההתקדשות של התיירות, שזה צורה לומר העוצמה והיחס שמעניקים את תיירות. תיירות כמרכיב מאוד מאוד חזק. ואחד הדברים שאני אנסה לעשות בהרצאה הקצרה הזאת, זה באמת לדחוף את העניין הזה ולומר כמה אני חושב שתיירות היא חשובה והיא מכרעת בעניין הזה. וזה בעצם הכובע שיש לי, גם שהיה לי בוועדת ההיגוי. אני אתחיל עם איזה ציטוט שהוא גם עצוב וגם מצחיק, זה ניר ברקת. תיירות היא תחום שמקטין קונפליקטים. ברגע שיש צמיחה כלכלית, המשאבים גדלים וההזדמנויות מתפתחות. כן? אז זה סוג משפט שאומר מישהו שנמצא בצד הטוב של העניינים. כן? זאת אומרת, זה יש יותר כסף, זה מניב דברים, אפשר לבנות מלונות, עוד מלונות, עוד חדרי אירוח. למעשה, אני חושב שרוב התיירות שיש בעולם היא יוצרת קונפליקטים. זאת אומרת, יש מעט מאוד אנשים שעוסקים, שמענו פה, ויש גם תחומים, אני אעסוק בזה עוד רגע, שהם באמת עוסקים בשאלה של הבעייתיות שיש עם תיירות, וזה תחומים שיש להם שם, כמו Critical Tourism Studies. זה פלח מאוד מאוד קטן, גם במחקר של התיירות וגם בתיירות עצמה. התיירות היא... אז אני אתחיל פה בהקדמה שבאמת ההרצאה נטועה בתחום מחקר נקרא לימודי תיירות, Tourism Studies. זה תחום אקדמי, אני אומר את זה כי לא תמיד יודעים את זה, אבל מה, אתה מלמד תיירות? אז בהנאה רבה יוני. וזה התחום, והוא עושה בין היתר בפיתוח תיירות, בלימודי תיירות ביקורתיים, Critical Tourism Studies. וזה בדיוק חוזר למה שאמרתי קודם, שהנושאים שאני וקולגות שלי, שחלקם נמצאים בצד הזה של השולחן, וחלקם אני מזהה בקהל, עוסקים זה לא באיך למלא יותר חדרי מלון, או להשאיר את התיירים עם הכסף שלהם יותר זמן בירושלים או בכל יעד אחר, אלא לחשוב על ההשלכות התרבותיות, החברתיות, החומריות של תיירות כבאמת כלכלה אדירה, ולאפיין אותה, לאפיין את ההשלכות שלה, לאפיין אותה. זה באמת חלק מהמחקרים שאני מזכיר פה, המחקרים שעסקתי בהם, ואפשר לראות מושגים כמו narrative וcounter narrative, peace activism in tourism, שאלות של אקטיביזם חברתי ותיירות ודברים מהסוג הזה, ועוד תחום שעוסק זה גם התיירות בת קיימה, שעוסקת גם בלשמור על הכוכב שאנחנו גרים עליו, ועל קבוצות אנשים שנפגעות ממה שנקרא פיתוח תיירותי. כן? ותמיד יש קבוצות אנשים שנפגעות מפיתוח תיירותי. העוצמה של התיירות נובעת מהיותה קודם כל גלובלית. זאת אומרת, התיירות היא אחת התעשיות עם האפיינים הגלובליים המובהקים. אני חושב שהיא גם אחת התעשיות שתרמה לגלובליזציה מאוד. אי אפשר להפיין אותה או להסתכל עליה כמשהו שהוא לא גלובלי,
או גלוקלי, זאת אומרת, איך שכוחות דומים פועלים במקומות שונים, ואפשר הרבה ללמוד מהפעילות והדמיון והשוני האלה, ואי אפשר להבין תיירות בנקודה מסוימת, מבלי להבין את לעקוב אחרי מאן הכספים מגיעים ולאן הכספים הולכים במישורים גלובליים. זה חיוני להבין את התיירות, גם אם היא נקודתית באגן הקדוש, כגלובלית. התיירות היא בהגדרה של המערכתית, היא תמונית, אם נדמה אותה לבעל חיים, היא מערכתית, היא סיסטמית. ואפשר למנות את כל הדברים האלה ועוד כקשורים לתיירות. החל מאתרי דת ועד פרקי שעשועים, וכמובן פרקי שעשועים שהם אתרי דת, ואתרי דת שהם פרקי שעשועים, אין עם זה בעיה. תיירות מורשת, תיירות אופל, דרג טוריזם, הקשר של תיירות ומוות, צליינות, הפעילות של מדריכי תיירים, רגליים וממונעים, בתי מלון, סוכניות נסיעות, מדריכים וקבוצות, ייצוגים מכאן ומופעים מכאן, שדות תעופה, היסטוריה המודרנית והפוסט-קולוניאלית, ארכיאולוגיה, אנחנו מדברים על זה. יש מגוון מאוד מאוד גדול של אתרים ושל פעילויות ושל נושאים ושל שיח ומדיניות, שמה שמקשר אותם זה הזרועות המערכתיות של תיירות. מצד אחד, מצד שני, גם קשה מאוד לתפוס את התיירות. קשה להגיד, אז איפה התיירות בדיוק? אז איפה יש תיירות? סקטור פרטי, סקטור ציבורי, הממשלה, קשה מאוד לתפוס איפה יש את התיירות, אבל היא נמצאת בהרבה מאוד מקומות, גם לא צפויים. התיירות היא מצד אחד צרכנית, זה קונסומר. זאת אומרת, כל העניין של להיות תייר מחייב להיות קונסומר. ברגע שאנחנו תיירים, אנחנו קונים, קונים כרטיס למטוס, קונים לבית מלון, קונים שירותים, קונים הדרכה, קונים ידע, היא בהגדרה שלה תעשייה צרכנית, מצד אחד. אחד הדברים שקוראים לזה זה service industry, זאת אומרת, זה בנוי על זה שאנחנו מקבלים שירות. נסענו לאנשהו, חזרנו, אולי חוץ משתי מזכרות, אין שינויים מטריאליים, אבל השקענו הרבה כסף וקיבלנו הרבה שירות. קיבלנו הרבה שירות. אז מצד אחד, מצד שני, אין כמו התיירות בלהפוך סביבות חומריות, ולעשות מטמורפוזות וטרנספורמציות לסביבות חומריות. אחד הדוגמאות היפות זה של מורי ורבי ארי כהן, במאמר שלו על The Beach, שהוא מראה איך שרצו לבנות בית מלון באסיה על החוף, ופשוט הביאו עשרות טונות של חול, הוציאו עשרות טונות של חול, ושמו שם מלון. הסיבה שהחליפו את החול בחול, כי ככה זה נראה טוב יותר. אז בעצם דברים כאלה קורים כל הזמן, ואם זה שהיא גלובלית, ואם זה שהיא מערכתית, ואם זה שהיא צרכנית ועוסקת בחוויה, התיירות מזיזה הרבה מאוד מלט, עוקרת, וזה גם קשור לעניינים שאנחנו מדברים עליהם. התיירות היא תמיד ממורחבת, ואם הפעילות תיירותית מתקיימת, מייצרת ומבנה משמעות למקומות כאתרים תיירותיים בעלי משמעות. זה לא רק שיש אתר ואומרים יש לו משמעות כזו או אחרת, אלא באמת לבנות אתרים, להזיז אתרים, לשפץ אתרים, להרוס אתרים וכו'. העוצמה של התיירות היא גם במספרים, זה קצת הוזכר פה המספרים, ואני אדבר על ירושלים, אבל בעולם יש היום, המספר הזה הוא 1.18 מיליארד תיירים בשנה, והצפי בעוד 15 שנים זה קרוב ל2 מיליארד תיירים בשנה, זה הרבה מאוד. במספרים ירושלמיים, ככה קראתי לזה, אז הנה כמה מהמספרים הירושלמיים, לא צריך לחזור אליהם, יש קרוב ל100 אתרים פה בסביבה, וקצת מזכיר את הסקר שיונתן מזרחי, שיוני הזכיר, 80% מהתיירים המבקרים בירושלים מבקרים בכותל המערבי, לפי מאמר של שובל ורווה, אם זה יותר מזה בעצם, אם מחשבים קבוצות, והריכוז של התיירים הוא באזור הזה, וכ7 מיליון מבקרים בשנה באגן הקדוש. ההפרש נובע מזה שיש הרבה מבקרים שהם לא תיירים בינלאומיים, זאת אומרת ישראלים שבאים לאגן הקדוש, לעיר העתיקה, וירושלים, תושבי מזרח, מערב ירושלים שבאים. אז קובי כהן חטא ב-2003 מדבר על ה-Dramatic Environmental Effects of Tourism. המילה דרמטי היא לא מוגזמת, היא לא מוגזמת. ואגן הקדוש מהווה מה שנקרא Central Tourist District, עירוני וארצי. Central Tourist District זה אומר ריכוז, ריכוז של אטרקציות וריכוז של תיירים, גם ברמה עירונית כמובן, וגם ועוד איך ברמה ארצית. דיברתי קודם על הציטוט הזה של ניר ברקת, כשיח על תיירות, כאיך מקבלי החלטות, מנתניהו דרך ברקת ומוציאי המדיניות מהכוח אל הפועל בשטח, אז אפשר לראות ציטוטים הזה. לפני 8 שנים, אני מצטט את ברקת ב-2013, ביקרו בירושלים כ2 מיליון תיירים בשנה, וכיום אנחנו עומדים כבר על 4 מיליון. אני רוצה להגיע ל10 מיליון בשנה. בניו יורק יש, כך וכך, בפריז, למעלה מ60 מיליון, אבל בירושלים מעט יותר מ2 מיליון. זה רחוק מאוד מהיכן שהיינו צריכים להיות. במרתון האחרון של ירושלים השתתפו למעלה מ-20 אלף רוצים, וביוני הקרוב לראשונה אי פעם נארח את מירוץ פורמולה 1.
מי שזוכר את זה, בעיקר ירושלמי ביניהם, שהם מאוד זוכרים את זה. אז יש פה איזה מניפסט גלוי של איך ראש עיר רואה את העיר בעיניים תיירותיות. עוד ציטוט מ-2015, במושב מתרבות לתיירות, שהתקיים בעיריית ירושלים, בכנס ירושלים 2020. שימו לב לכותרת מתרבות לתיירות, אני ניסיתי להבין את הכותרת הזאת. זאת אומרת, האם תיירות היא התרבות החדשה, האם... זה מסובך, אולי תציעו הצעות אחרי המושב. ב-2014 התארחו בעיר 3.5 מיליון תיירים שהגיעו להרגיש מקרוב 3,000 שנות היסטוריה. התיירות הירושלמית בשנים האחרונות הפכה למיצג מרהיב של חדשנות, אומנות וקולינריה. אז זה סוג השיח הניאו-ליברלי, הכלכלי, שאפשר לראות ולהמשיג דרכו, ולדבר דרכו על הפנטזיה של ירושלים. באחת ההרצאות פה דובר על איך אנחנו מדמיינים את ירושלים, עוד כמה שנים, אז יש פה תשובה של ראש העיר, זאת אומרת, זה לא אזרח מן השורה, זה ראש העיר, איך ראש העיר מדמיין את ירושלים, זה די ברור. יש שתי תיאוריות עיקריות בתיירות שאני משתמש בהן, וברשותכם אני עכשיו אתן מבוא לתיירות, מה שנקרא באנגלית Tourism 101, זאת אומרת, זה הקדמה לתיירות אחת של דין מקאנל, ספר של האור ב-1976, ומאז בכמה מהדורות, שהטענה המרכזית של דין מקאנל היא נקראת Staged Authenticity, Staged Authenticity. שני דברים חשובים, התיירות בנויה על אותנטיות, ארכיאולוגיה כספקית של אותנטיות, סליחה שאני שם את הארכיאולוגיה כנותנת שירותים, אבל ארכיאולוגיה ספקית של אותנטיות, ושכל האותנטיות בעידן התיירות היא סטייג'. סטייג' זה אומר מבוימת בדרגות כאלה ואחרות, אפשר ליצור יש מאין, אפשר ליצור ולמסגר ולשפץ הווריאציות הן גדולות, אבל צריך להבין שזה תמיד אותנטיסיטי וזה תמיד סטייג', דרגות שונות של סטייג'. התיירות היא סביב staged authenticity, ואז יש לנו או מסגור של אתרים קיימים, או יצירה של אתרים חדשים. יצירה של מנהרות, יצירה של מוזיאונים, יצירה של מרכזי מבקרים, יצירה בנייה חדשה של אתרים שלא היו. מתחת לזה יש שאלה שעוסקים בה קצת בתיירות, והיא ידע בתיירות. בתיירות יש הרבה מאוד ידע. אם הייתם פעם בקבוצה של ממדריך, מה שהמדריך עושה זה מספר ומדבר, יש הרבה ידע. יש שאלה על המוניטורינג של הידע, זה מאיפה בא ידע. אני כאקדמאי יודע איך הידע עובד באקדמיה, אני כותב מאמר, שולחים אותו, בודקים אותו. בתיירות יש שאלה מאיפה בא הידע. מה דרגות הידע של תיירות? כשאומרים לנו בספר תיירים, נגיד של הלוני פלנט, טוני ווילר, שמדינת ישראל הוקמה בשנה הזאת והזאת, אנחנו שואלים מאיפה, פשוט מאיפה הידע? זה בויקיפדיה, מאיפה הידע? ובעניין הזה, הארכיאולוגיה, דווקא הלוגיה של הארכיאולוגיה, הלוגיה, הידע, הדיסציפלינה האקדמית המדעית, היא מצוינת. וידע, זה מקצוע, וזה גם מה שהסקר הראה, וזה גם מה שהרצאות אחרות פה היום הראו. כמובן שהצד השני הוא דת, צליינות ותיירות, כי בצליינות זה הידע. זאת אומרת, אם Jesus was here, or Jesus was there, or Jesus went here, אז יש לזה כוח, יש לזה סמכות. זו סמכות מאוד מאוד, לאו דווקא מדעית, או בשילוב עם מדעית. הספר השני שאני מלמד אותו בקורסים שלי הוא ספר של מישהו שנקרא ג'ון יורי, The Tourist Gaze. והטענה המרכזית פה היא לא על staged authenticity, היא המבט. המבט של התייר. מעיצת המבט של התייר. ואת הספר הזה, והתלמידים שלי תמיד משתוממים, הספר מתחיל עם ציטוט מפוקו, שזה פילוסופיה צרפתית כבדה ולא לא הנאה של תיירות, מקליניקה של דרמטולוגיה. ואני תמיד שואל את התלמידים שלי, מה קשור דרמטולוגיה, האור לתיירות? ומה שפוקו מדבר על איך דרמטולוג לומד להסתכל על אור, אור שלנו, אחרת מבן אדם רגיל. ואחרי זה הוא מדבר על איך התייר לומד, ואיך מוסדות התיירות מלמדים אותנו כתיירים להסתכל בצורה מסוימת כתיירים. לראות דברים מסוימים ולא לראות דברים מסוימים. להיות דקי הבחנה בנושאים מסוימים וכהי ראייה, קצרי ראייה בנושאים אחרים. אז זה ה-viewer, התייר שמסתכל, התייר שמבקר, למשל, באגן הקדוש, הגייז, ותהליך של מה יש בצד השני של הגייז. אולי הגייז כמו משהו מדעי, אולי הגייז כמו הרחקה, חפצון, אובייקטיפיקציה, חפצון האחר. הצד השני של זה, שזה משהו שקורה עם תיירות מורשת, וזה קורה עם תיירות דתית, זה שקורה בדיוק ההפך. זאת אומרת, הגייז לא עושה את מה שאני מסתכל עליו רחוק, אלא וזה קשור גם לעבר, זה עושה את זה לשלי. אני הייתי פה. זה של דוד המלך. זה של ממלכת יהודה. זה קשור אלינו. אנחנו דורכים, אנחנו מסתכלים על איך שהסתכלו
לפני 2000 שנה על ירושלים וכולי. אז ההפך מהגייז הזה שעושה כמו המדע אובג'קטיפיקציה או חיפצון, יש את, את ההתקשרות וההשתייכות שהיא בליבה של התחום שנקרא תיירות מורשת, heritage tourism. ואז פה זה מתקופה שעשיתי אתנוגרפיה באתרים של, של עיר דוד, וגם בקבוצות ששמעתי הסברים, וגם בסרטים, וגם בהסברים כאן, לא רואים את עשרות אלפי הפלסטינים תושבי מזרח ירושלים שנמצאים, זאת אומרת, האתר נמצא בתוך יישוב גדול פלסטיני, כל מזרח ירושלים, לא רואים אותם, הם לא נמצאים, הם לא מסומנים. הם לא מסומנים. אפשר לשאול מה יש פה, ואז אפשר לקבל תשובה, אבל הם לא בהסברים המילוליים, לא בהסברים הוויזואליים, לא בסרטים, לא זה לא נמצא, ולכן קראתי לזה המבט מעיר דוד, או המבט של עיר דוד. המבט שאנחנו קונים או מקבלים כתיירים ממוסדות הסמכות בתיירות. מהמפות, מהברושורות, מהאינפורמציות וכו' וכו'. והייתי קורא לזה אולי לא גייזינג, כמו אנגייזינג, או די-גייזינג, או עיוותים של מבט. נתקרב לסיום. דבר אחרון, קשור בפעילות של הליכה בתיירות, שאני רוצה להגיד את זה, הליכה במסלולים של קדושה, מתחת לאדמה, מעל אדם, בעיר העתיקה, ובתיירות יש לזה המשגה, הליכה לא כטרנספורטציה, זאת אומרת לעבור ממקום למקום, אלא הליכה כפעילות מופעית, הליכה כפעולה טעונה משמעות. אני הולך במקום, ועצם פעולת ההליכה היא ההנכחה שלי, היא ההנכחה של החוויה הדתית שלי, חוויית הזהות הלאומית שלי. המטען המשמעות הזה הוא אינדקסיקלי. אינדקסיקלי אומר שהוא קושר אותי פיזית למקום. והציטוטים הם, אני נמצא ממש במקום הזה. או אנשים כותבים בספר המבקרים, הייתי פה. או אנשים מצלמים, מעלים פוסטים, קונים מזכרות שהולכים גלויות מפה. אני עכשיו בעיר העתיקה, אני עכשיו בכנסיית הקבר, אני עכשיו בכותל. אז המיפוי של מסלולי הליכה האלה כמשהו אידיאולוגי. לא נגעתי בכל העניין של מוזיאונים ומרכזי מבקרים, יש לי הרבה מה לומר על זה בהקשר של, של ידע וכוח ומבט ומשמעות. דגש על עוצמתה של התיירות כמערכת על, אני אמרתי שאני חושב שהיא מערכתית ומערכת על, עם פוזיציה, עם פוזישן של פנטזיה או סימולקרה, של דמיון, של דמיון על האגן הקדוש ועל תושביו. מי הם התושבים האלה ומה זה האגן הקדוש, ולכן זה איכשהו מתחבר עם העניין של אין עבר, כי זה כל הזמן בהווה. ואם הוזכרו פה כמה דברים לגבי פיתוח, אז אני לא נכנס פה לכל הפתרונות, אבל דבר אחד שאני אגיד שקשור לשיתוף פעולה ולהשתתפות, זה שבאנגלית אולי זה טוב יותר, כי זה לא אותו שורש של שימטאפי, שזה participation as collaboration. ברגע שתושבי מזרח ירושלים רואים participation as collaboration, זה שם שאלה אחרת על איך אפשר לגייס השתתפות ואיך אפשר לקבל החלטות עם תושבים. וגם על זה יש כל מיני הצעות, אבל פשוט הזמן תם. תודה רבה לכם.